במדעי ההתנהגות הוא בעצם התואר הראשוני הבסיסי שמכיל את כל מה שצריך לדעת בשביל להבין איך אנחנו פועלים כאנשים. לתוך התואר הזה שנותן את הידע הראשוני והבסיסי, הוספנו בעצם שני אלמנטים מיוחדים שהם מייחדים את התוכנית הזאת, אבל גם מקפיצים אותה, נותנים לה עוד איזשהו נופח מאוד משמעותי. בעצם התואר הזה הוא תואר במדעי ההתנהגות שמאפשר בחירה באחת משתי תעודות, או תעודה בווידאותרפיה או טיפול בעזרת כלבים. ששני הדברים האלה לוקחים את הידע, משתמשים בידע של ההבנה האישית והבין אישית והופכים אותה לכלי יישומי. תהליך ההכשרה מתחלק לשני חלקים עיקריים במשך שלוש שנות הלימוד. בשנה הראשונה זה לימודים של מאמן כלבים, ללמוד לתקשר עם הכלבים נכון, לבנות תקשורת עם כלב וללמוד להבין ולדבר כלבית. והשנתיים הנוספות זה בעצם החלק הפרקטי של ההכשרה של המטפל והכלב כצוות טיפולי וכשותפים לטיפול. בווידאותרפיה למעשה הרעיון הוא לעבוד בתוך מרחב שהוא מרחב של יצירה של סרטים, כאשר המטרה היא קודם כל ללמוד להכיר את עצמי יותר טוב, ללמוד להכיר את עצמי ביחס לסביבה, להביא קונפליקטים, להביא קשיים, להביא חוויות טראומטיות לתוך המרחב הזה, וקודם כל היכולת להסתכל על הדברים מהצד. יש כאן בתוכנית המון המון התנסות מעשית, וזה גם מאוד הגיוני, כי הם לומדים למעשה כיצד לנהל ולהוביל תהליכי שינוי אצל אנשים באמצעות יצירה של סרטים ווידאו. הם צריכים לעבור את זה בעצמם. ואני לא יכול לחשוב על דרך יותר עשירה, נכון להיום, לבטא את עצמנו מלבד העבודה עם וידאו והקולנוע. יש לנו צוות של מורים ושל מרצים שמגיעים מהשילוב הזה של פרקטיקה וניסיון וגם ידע אקדמי ומקצועי. ואז ביחד יש אפשרות ליצור שיעור שהוא גם התנסותי, גם כולל את החוויה וגם את הלמידה התיאורטית. הטיפול בעזרת כלבים פונה למגוון מאוד מאוד רחב של אוכלוסיות וסוגי בעיות שונים. אחד זה בפן הרגשי, שבו אנחנו בעצם יכולים לעבוד עם תשושי נפש, פוסט-טראומטיים, פיגור שכלי, וגם בפן הפיזי, כל נושא של ויסות, של מגע, מוטוריקה עדינה, מוטוריקה גסה. מי שיסיים את הלימודים בעצם זוכה, כיוון שהוא זוכה בשתי תעודות, הדרך אחר כך פתוחה עבורו. הוא בעצם יוצא מכאן גם עם התעודת BA והתואר הראשון במדעי ההתנהגות וגם בתעודה מקצועית. וברגע שיש לו תעודה מקצועית, אז בעצם השוק המקצועי ממתין לו. הוא יוכל לעבוד אחר כך בבתי ספר, בתחומים של תומכי הוראה, הוא יוכל לעבוד במקומות שעובדים עם אוכלוסייה של הגיל השלישי, ובכל מיני מסגרות חינוכיות וטיפוליות, בתפקידים שהם תומכי טיפול וטיפולים במקומות שבהם הוא קיבל את תעודת ההתמחות שלו. בוגרי תוכנית ההתמחות למעשה יוכלו להשתלב בשטח גם בבתי ספר, גם במסגרות של משרד הרווחה, משרד לשוויון חברתי, משרד לביטחון פנים. למעשה כל המשרדים הממשלתיים מכירים בתחום של הווידאותרפיה. הרבה מאוד מהם גם משתלבים אצלנו במרכז אחר כך עם סיום הלימודים ובעצם מועסקים ומשולבים בשטח בתוך התוכניות שאנחנו מפעילים ברחבי הארץ למעשה. בתואר הזה מוזמנים להגיע כל מי שמסקרן אותו להבין איך פועל המנגנון הפנימי שלו ואיך חברה פועלת ואיך אנשים מתנהגים. זה צריך להתחיל מהסקרנות הזאת, מהרצון הזה לדעת איך הדברים פועלים ומה יש בנו שיכול לטפל באחרים. הם יפגשו את זה דרך ההתנסויות, שהם יפגשו עם ילדים והם יפגשו אוכלוסיות בסיכון, הם יפגשו נוער והם יפגשו אנשים במסגרות פסיכיאטריות והם יפגשו אנשים במגוון התנסויות, שיעניקו להם את הכלים להבין ולתקשר, ליצור קשר ולהכיר ולראות איך באמת עושים איזשהו תהליך שפוגש מישהו בצד השני ועוזר לו להגיע למקום טוב יותר.